טוב, זה לפני הצביעה. ליטשתי, גירתי פה את החורים. זהו, אני אכין את זה לצביעה. את הצביעה, הקיור יהפך להיות לבן, מבריק. אטמתי פה את כל החורים שהיו כאן בקיור. וזהו, ואני אהפוך אותו ללבן מבריק. אני רוצה לספר לכם משהו על עצמי. אני לא אחד שבונה אתרים, או אחד שמתפלצף, או אחד שכותב ואומר כמו כל הרמאים וכמו כל השקרנים. אני בן אדם פשוט, אני בן אדם של ידיים, שימו לב, אני בן אדם שעובד. בן אדם באמת ישר, הגון. לא, אומרים שזה לא כל כך טוב להגיד על עצמך דברים, אבל אני רוצה להגיד, אני חושב שאני, בזה אני טוב, יש דברים אחרים שאני לא טוב, בזה אני טוב. ואתם מתעסקים עם בן אדם מאוד מאוד ישר, גם מבחינת המקצועיות של העבודה, האומנויות שיש בי, היושר, ובן אדם שבאמת ייתן לכם עבודה באמת באמת מקצועית, עם המון ניסיון, עם המון אומנות, עם המון אהבה, עם המון ידע. ואני לא רוצה להגיד לכם שיש כל מיני חברות שבאים ואומרים ואני וזה וזה, וגם לא עושים כלום ומדברים ומרמים ולא ראיתי. אצלי מחיר זה מחיר, זמן זה זמן, והכי חשוב, אני נותן עבודה לקיור, עבודה מהלב שלי. אני אוהב לעשות את זה, אני נהנה לעשות את זה. זה אומנות, זה תרפיה בשבילי. ואני באמת, באמת, אם הרבה אנשים חוששים, וואלה, אני צבע את הקיור, אני חדש את הקיור, זה טוב, זה לא טוב. קודם כל, אני כבן אדם מאוד ישר. ואם לא יהיה צורך לחדש את הקיור הזה, אני אגיד לכם, לא צריך לחדש. אם יהיה צורך להגיד לכם את כל האמת, אני אגיד לכם. אם יהיה צורך לא לעשות את הקיור, אני לא אעשה. ואני לא אקח ממכם פרוטה. אם יהיה צורך לבוא לתת הצעת מחיר, אני אבוא איתן לכם הצעת מחיר, ואני כמובן לא אקח ממכם פרוטה. אם לא תהיו מרוצים מהעבודה, אני גם לא אקח לכם כסף. אני בן אדם מאוד ישר, ואני באמת משתדל לתת לכם את המקסימום, המקסימום של המקסימום. עבודה טובה לחידוש קיור, לצביעה של קיור, לשיפוט של הקיור, ללא פירוק, ללא שברות. חוץ מזה שאני נותן באמת עבודה טובה, ובאמת עבודה טובה, שימו לב, תסתכלו עליי. אני, אין לי פועלים, אין לי עובדים. אני לא, אני בעצמי בא לעשות את העבודה. אם אני אמות, אז אני אמות עם העבודה איתי ביחד. ואני רוצה להגיד לכם, לא רק זה שאני בא לעשות לכם את העבודה ואתם תהנו מהעבודה, זה לא זה הסיפור. יש פה סיפור יותר עמוק. יש פה בן אדם מאוד ישר, עם אנרגיות חיוביות, עם אהבה, עם רצון, עם כוח פנימי, אפילו אפשר להגיד עליון, של נתינה ואהבה לכם ולעבודה שתרצו שאני אתן לכם. אני רחוק, ואני גם לא נמצא במקום הזה, ואני גם לא אהיה במקום הזה. מהמנטליות הישראלית, לצערי הרב, אני אומר ישראלית, מכל המרמה ומכל הנוכלים ומכל השטיקים האלה ומכל הבת יען, לא ראיתי, בוא, תשמע, זה אני אעלה לך את המחיר, או עושים את העבודה וקרה משהו וצריך לחזור, אני חוזר. אני רחוק, אני בן אדם ישר, ואני בן אדם באמת, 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 באמת. אני חושב שאם אתם תזמינו אותי לעשות לכם את העבודה, קודם כל, קודם כל, הכי חשוב, לפני כל העבודה, לפני הכסף, לפני הכל, זה אתם ואני, כאילו להיות בן אדם, להיות בן אדם, וזה הכי חשוב.
ואני בן אדם טוב. וכמובן אני גם רוצה ש... תהיו בני אדם טובים. כאילו, אם אני בא ללקוח ואני מרגיש שזה בן אדם לא סימפטי ולא טוב, וההתנהגות או השחצנות, אני לא גם לא עושה את העבודה. אותי לא קונים בכסף. אותי לא קונים בכסף. כסף זה לא הכל בחיים. קודם כל, יושר, אהבה, בריאות, ולהיות בן אדם. לא משנה מי אתה, ולא משנה מי אופו ואתה, להיות בן אדם. ואם אתה בן אדם, ואם אתם גם בני אדם, אנחנו נוכל לפתור הרבה בעיות. נוכל לפתור את הבעיה של הכיור הזה ולהביא אותו חדש, מבריק, לבן. כי זה לא עבודה שנעשתה מבצע של כסף. זה עבודה שנעשתה מאהבה, עבודת ידיים, עבודת אומנות, עבודה לתת לזולת, לאיש, ליהנות, לעזור, לפתור לבן אדם את הבעיה. וזה נקודת המפתח. זה האומנות שבמקצוע. זה הנתינה. ואני לא לוקח הרבה כסף על קיורים, ואני משתדל להבין את הלקוח שאין לו, ואני משתדל להוריד מחירים. לכן חשוב לי שתבינו ותסתכלו עליי, לפני שאתם רואים את הפרסומת שלי באינטרנט, ותחשבו ותגידו, בטח עוד איזה נפל, בוא תחד איזה ישראלי שיבוא יבלבל לי את השכל, בוא תחד איזה אחד שיבוא ויצווה והכל יתקלף, או הכל יישבר, ו... לא, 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 לא. עומד בפניכם בן אדם טהור. אני לא חושב ש... אני מאמין ואני מקווה שיש עוד הרבה אנשים כמוני, ואני בטוח שיש עוד אנשים טובים בעולם. מעט מאוד. מעט מאוד, וחבל. אני בטוח שהעולם הזה עומד בזכות המעט האנשים האלה שנשארו בעולם. וכל עוד שאני חי, כל עוד שאני בריא, אז אני אחזיק את העולם הזה. אני רוצה להגיד לכם שזו זכות גדולה בשבילכם, וגם בשבילי כמובן, לבוא לעשות לכם את העבודה. אני גם ארפא אתכם פיזית מבחינת העבודה, וגם כאישיות, כאדם, אתם תרגישו שאני אצלכם בבית, תהיה לכם נוכחות של המון הבראה, המון אור. גם את התיקון, גם הכיור יתוקן וגם אתם תתוקנו. וגם אני יתוקן. לכן רציתי לסיים את השיחה, כי אנחנו מדברים פה, בואו נראה, בשעות 8 דקות 24. בטח אני הרבה מבלבל לכם את השכל. אז לכן רציתי לסיים את השיחה ולומר לכם, תחילת השיחה, שבאמת, אתם מזמינים בן אדם ישר, בן אדם טוב, פשוט, עמך, צנוע, ענב, בלי פוזות, בלי שטויות, בלי ברבורים, בלי רעשים, בלי... באמת, איש כפיים, איש עבודת ידיים, איש שבא לעבוד, בא לבצע את המשימה, ואני עושה המון עבודות, ועבודות כן יצליחו, כן מצליחות, כן... יראו נהדר, אל תפחדו, אל תפחדו. וכן זה יצליח בצורה מהממת. אז לכל המפקפקים, כן כדאי לצבע את הקיור, או כן להזמין בעל מקצוע שיעשה לי, האם הדבר הזה כן מצליח או לא מצליח, כל הדברים האלה, די, תזרקו החוצה. אם יש לכם בעיה והקיור מקולקל, ויש לכם בעיה עם הקיור, אני אתקן לכם את הקיור, ואל תדאגו, יש לכם אחריות לשנה, וזה יחזיק לכם שנים. אם אתם, אין לכם כסף, ואתם מפחדים, ואתם לא מאמינים, אני אעשה לכם את הקיור, ואל תשלמו לי כסף. אני לא רוצה כסף. אני אעשה לכם את זה בחינם. רק תנו לי חיוך.
שמחתי לדבר איתכם ולהגיד לכם, להוציא לכם חלק קטן ממה שיש בפנים, בפנים עמוק. וזה בא רק השיחה הזו באה רק מכאב. מכאב שאני רואה שכל העולם מתפורר. מהאנשים שאחד מרמה את השני, אחד משקר לשני, אחד גונב לשני. רציתי להגיד שבשיחה הזאת שזה כואב לי ואני מצטער בשבילכם. ורציתי להגיד שיש עוד בן אדם אחד כזה שהוא לא כזה. שאני נדיר, אני לא חלק מהאנשים האלה. לא יודע אם השיחה הזאת תתקן דברים, הוא לא יודע אם השיחה הזאת תשפר דברים מסוימים, אנשים שיראו את זה ואולי ישנו את הגישה שלהם לעולם, ויהיו אנשים הרבה יותר ישרים וחיובים. אבל רציתי להגיד לכם שאני לא כמו כל האנשים האלה, וזה חבל, וזה חבל, חבל. כי אנחנו מאבדים, אנחנו נמשיך בדרך הזו, אנחנו נאבד את האנושיות שבנו, אנחנו נאבד את היושר שבנו. אנחנו נאבד את צלם האדם, ואנחנו פשוט נלך מהעולם הזה. אלוהים יגזול לנו את המתנה שהוא הביא לנו, את האדם. ואם אנחנו לא נשמור על עצמנו כאדם, אז האדם הזה ילך, וחבל. טוב, לא יודע אם הרבה הבינו את מה שאני ניסיתי להעביר בשיחה הזו, את המסר, אבל שמחתי לדבר איתכם. ונחזור לכיור. זה הכיור, עוד מעט אתם תראו אחרי החידוש של הכיור, אחרי התיקון. ותחליטו. תחליטו לבד אם זה יפה ונראה לכם. תודה שצפיתם בסרטון. ואני אוהב אתכם. להתראות.